עוד לא ראיתם מלך של ציפורים, אז הנה מיד תראו. לציפור יש ראש, צוואר, רגליים וזנב, כן. הכנפיים מחוברות לגוף. הגיוני, לא? כל אחד יודע, אבל לא כל הציפורים דומות. יש ציפורים עם רגליים קצרות, כן, ויש עם רגליים ארוכות, ויש עם בינוניות. יש ציפור עם צוואר קצר, כן. ויש עם צוואר ארוך. ויש עם צוואר לא קצר ולא ארוך, בינוני. יש ציפור עם זנב ארוך ארוך. ויש ציפור עם זנב קצרצר. ויש ציפור עם זנב רחב. אותו דבר קורה במקור ששייך לראש, כמובן. יש מקור ארוך, ויש צר, ויש קצר ורחב. גם אתם רוצים להיות ציפור? קלי קלות. ראיתם איך עשיתי את זה? ולבסוף, כדי להצחיק אתכם, אני אצייר לכם ציפור מיוחדת במינה. אצייר ציפור שאולי ראיתם אותה כבר פעם. איפה ראיתם? כמובן, זוהי ציפור מארץ החלומות. שלום ילדים, להתראות.